שלום, שמי נעמי דורון ואני מורה לשיטת פלדנקרייז. השיעור הזה נעסוק בעיקר בהעברת משקל. בעצם העברת משקל זה בסיס לכל תנועה, ואנחנו נעסוק היום בהעברת משקל לצורך עזרה והקלה בקימה מכיסא. אולי נזכיר גם מקרים אחרים בהם זה מאוד מאוד עוזר לנו. זה עוזר בהליכה, אי אפשר ללכת בלי להעביר משקל ועוד ועוד. אני מבקשת לעבור ולשבת על קדמת הכיסא. לדמיין כאילו יש לכם למטה בין הרגליים, יותר קרוב לכיסא, מוזניים, ויש על זה מספרים, ואנחנו רוצים לקרוא את כל המספרים למטה על הלוח. להרכין ראש ולחפש, לחפש, לחפש, וחזרה. ולשוב ולחפש את לוח המספרים, ואם יש צורך להרים את האגן, ואז לראות שקל לי להעביר משקל אל כפות הרגליים, לחפש את אותה נקודה שניתן להרגיש שאני עומד בביטחה על כפות הרגליים מלוא שטחן, ואז בקלי קלות אפשר להתרומם לעמידה ולשים לב שאנחנו מקפידים לשוב אל הכיסא בהילוך חוזר מדויק. לראות שאני עומד איתן על הרגליים, אני מכופף ברכיים, מחפש שוב את הלוח של המוזניים, ואני יורד בעדינות אל הכיסא, אינני נופל אליו. את זה אנחנו יכולים לעשות בשיעור, בהדגמה, זה יופי, כל המקום פה לרשותנו, וקל לנו לעשות את זה. בואו נראה איך אפשר לקום כשאנחנו יושבים בתיאטרון למשל, לקחת את שתי הרגליים מעט לאחור, שוב לראות ששתי כפות הרגליים על הרצפה, ולנסות אותו דבר, אבל הלוח נמצא על בהונות הרגליים. הקריאה תהיה אל בעונות הרגליים, ומשם להעביר משקל לרגליים ולקום. האם זה יהיה לנו יותר קל? וחזרה לשבת, אותו דבר, באותה דרך, אותו מסלול. קחו את רגל אחת מעט לאחור, וננסה שוב לקום. אנחנו בתיאטרון, איך אנחנו נסתדר בתיאטרון? האם גם במצב הזה ששתי הרגליים בפסיעה מוכרחים לחפש את הלוח, או אפשר למצוא איזה לוח יותר גבוה שלא מחייב אותנו לעשות את התנועה הזאת? פעם נוספת. ולחזור ולשבת. תשמרו את הרגליים במצב הזה. ועכשיו אני מבקשת את הברך הקדמית, רק הברך, לא כף הרגל, לגרור קדימה, זה מסובב מעט את האגן, ברך בלבד. ברך קדמית לגרור קדימה. זה מסובב את האגן, לתת לו, לתת לכתפיים, לתת לאגן ללכת אחרי הברך. לתת לאגן ללכת אחרי הברך, עד שאני מרגיש שאני מתברג אל מעל לרגל האחורית. גם האף נמצא בקו ישר מעל הרגל האחורית. גם האף נמצא מול הברך האחורית. ועכשיו, שתי הרגליים עומדות איתן על הרצפה. אבל כשאני עושה את התנועה הזאת, עובר לי יותר משקל אל הרגל האחורית. או אל הרגל הקדמית, תבדקו. ואני רוצה לקום תוך פנייה לאחור מעבר לכתף שמוליכה אותי. תחפשו דרך להתרומם על הרגל האחורית. וחזרה להתיישב בהילוך חוזר. לראות שההברגה מתברגת לכל אורך הדרך שאנחנו עושים. התנועה ברך קדמית קדימה, ברך אחורית לאחור. ולראות איך בתנועה מאוד חלקה אני יושב בחזרה על הישבן.
ואני לא צריך להיעזר בשום כלי ולקום פעם נוספת וחזרה לשבת במסלול כאילו חוזר מדויק. בואו נראה איך זה לצד שני, נחליף רגליים, האם גם לשם זה הולך טוב. רגל אחורית הולכת עוד קצת לאחור, רגל קדמית לוקחת אותי קדימה, לבדוק אם הרגליים עומדות במרחק טוב, אם יש לי עקב מתחת לברך, האם זה קל לי, האם העקב הקדמי הוא מתחת לברך, האם העקב האחורי הוא מתחת לברך שם מאחור, ולנסות לקום על הרגל הקדמית, לראות שתנועת ההברגה מתקיימת כל אורך הדרך, גם בעלייה וגם בירידה. להישאר עם הפנים הצידה כדי שנוכל לחזור בהילוך חוזר. וכיוון שאנחנו כאן ואנחנו שתיים, ננסה דבר נוסף. אני מבקשת ממך לפנות לשם. עברי על הכיסא עם הפנים לשם, יישארי על אותו כיסא. ואת קמה ועומדת מולה. ועכשיו אנחנו רוצים לעזור לחבר שקשה לו לקום, לקום בשמירה על אותו עיקרון. קחי רגל אחת לאחור, תחזיקי אותה מעל המרפקים בקלות, או אפילו בכפות הידיים. קחי אותה בכפות הידיים. Okay. ועכשיו את רק הולכת לאחור, קחי לאחור את הרגל הזאת, ועולה, ותשלחי אותה בחזרה הביתה אל הכיסא. ועכשיו קחי אותה מעבר לכפות הידיים, בעמות, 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 מעבר לכפות הידיים, ופסיעה לאחור, וחזרה. ולא פעם אנחנו נזקקים לעזרה כזאת, ומה יהיה אם את לא תשתפי פעולה, את יושבת כי את לא יכולה, רק את יכולה. אז תעשי אותה תנועה כדי להעמיד אותה. ממש. וחזרה. לא למשוך אותה, אלא להעמיד אותה. לא לסחוב אותה אלייך, אלא לקחת אותה אל הגובה. את הולכת לאחור ומעמידה אותה. הרעיון של העברת משקל הוא נכון לכל תנועה. שאדם עושה בעצמו או שאדם עוזר לזולתו, אלה דברים בסיסיים שכדאי לזכור אותם. החיים יותר קלים אם לומדים לא להתאמץ, אלא פשוט להעביר משקל. וזה בין שאר הדברים הטובים והחשובים שלומדים בשיטת פלדנקרייס. תודה רבה.